שמי נירה שוקט, אני מנהלת את אל-ים ריזורט בנתניה, שזה בעצם מלון שמכיל בערך 60 חדרים. היום הוא מאכלס כ-250-270 איש מפונים מהדרום ומהצפון. יש לנו פה אוכלוסייה מאוד מאוד מגוונת. אנשים שהגיעו לכאן אחרי שחטפו הפצצות בבניינים שלהם, ליד הבית שלהם, עם ילדים עם פוסט טראומה, עם חרדות, אנשים מבוגרים, ילדים עם צרכים מיוחדים. כולם הגיעו אלינו לכאן כדי למצוא איזשהו מזור, פינה שקטה. הם הגיעו לכאן המומים, עם הפיג'אמה על הגוף שלהם, חלק מהם ממש בלי נעליים, בלי מזוודה, בלי בגדים. הם לא מסוגלים אפילו לטפל בילדים שלהם. וביום הראשון היה להם את הטראומה שכל רעש הזעיק אותם. הם ראו אורות בחוף, הם מיד חשבו שפולשים וכולם התקשרו למשטרה. היינו צריכים להרגיע אותם, אתם במקום בטוח. אז עכשיו שהם סוף סוף כאן, והעלויות קצת עולות להם, ומאוד מאוד קשה להם להתמודד, אנחנו מנסים לסייע להם. מנסים לתת להם את כל מה שהם אמורים לקבל, אבל עדיין קשה להם לשלם גם את העלות הבסיסית הזאת. הם כל יום מקבלים תמונות, כל יום הם רואים בחדשות את הרחובות שלהם הרוסים. הם לא יכולים לחזור, הם לא רואים את עצמם חוזרים. תודה לכם.